דורית רביניאן נולדה בשנת 1972 בכפר סבא. את שירותה הצבאי עשתה בעיתון במחנה. בגיל 22 יצא ספר הפרוזה הראשון שלה, סמטת השקדיות באומרג'יאן, שהפך מיד לרב מחר וזכה להצלחה מסחררת. בהמשך כתבה רומן נוסף, החתונות שלנו, שגם הוא זכה להצלחה גדולה, תורגם ל-15 שפות, ובעקבותיו היא הופיעה בפסטיבלים רבים ברחבי העולם. בשנת 2001 החלה רביניאן בכתיבת הרומן השלישי שלא התקדם, גנזה אותו ונכנסה לשיתוק יצירתי של 15 שנה עד שיצא הרומן גדר חיה. לבד מספרי הפרוזה כתבה גם ספרי ילדים ואת התסריט לסרט הבחור של שולי, שזכה בפרס האקדמיה הישראלית לקולנוע. אני פוגש את דורית רביניאן בדירתה בתל אביב. שלום דורית. אהלן. בואי נחזור איתך אל כפר סבא. ספרי קצת על הבית שלך. בית שמח, חם, מתוק. שולטת בו במשך היום השמש הגדולה, זאת אימא, הכל יכולה. ולפנות ערב אנחנו מתחילים לחכות לאבא שלי. אני הייתי מתעוררת מהצעדים של אבא שלי, היה מגיע מאוד מאוחר הביתה. הייתי ככה קמה ודואגת לו, שמעברר יהיה מכוון עליו בדיוק, ובחורף שענה לבית יהיו לו חמות ונעימות. גם הייתי מתעוררת מאוד מוקדם איתו, כדי לבלות איתו. התגעגעתי אליו. בני השחר עולה לו בן שחף מהיר, משמע הלילה פסקו ועכשיו אביב צומם. אני זוכרת ילדות של געגועים לאבא, למרות שאבא גר בבית, הכל בסדר, הוא עזב אותנו לפני 5 שנים בגיל 66 מדום לב. אבל בילדות שלי הוא היה נעדר מעצם זה שהעבודה הייתה המאהבת שלו. הוא עבד מאוד קשה בשבילנו. ובין רגע יפה כמו הרגע הזה, ואין ממנו מקום. ילדות כפר סבאית, מרכז העיר, סביבה שבעה, בטוחה בעצמה, סביבה שהיא שונה מאוד מהשכונות שגדלו בהם בני הדודים שלי. המסעות בקו 2 ממרכז העיר לשכונת אלי כהן בשולי העיר, 10 תחנות שבהן אולי חציתי עולמות, חציתי יבשות. היה איזה שיעור שאבא שלי לימד אותי כשהייתי בת 12, בלי לדעת שהוא נותן לי למעשה את השיעור הראשון ספרות. תדמיין שיקונים של המידר, את המתלים האלה של הכביסה שהיה אז, תיבות דואר מוקמות בחזב ולכתובות גרפיטי. ובתוך זה אבא שלי פתאום נעצר, מותח יד ומצביע על איזה מרפסת בקומה הרביעית. ואז הוא אמר לי, את יודעת דורית, כשאני ואימא חיפשנו בית לקנות, כמעט קנינו את הבית הזה פה. כמעט זה יכול להיות הבית שלך. אני לא הבנתי עד הסוף מה הוא אומר. אני רק נסעתי את העיניים מהקומה הרביעית ההיא, למרפסת ההיא, וחוויתי לראשונה את הטעם של השאלה מה היה אילו. מי אני הייתי אילו הייתי הילדה שגדלה כאן במרפסת הזאת, בשולי העיר, ולא במרכז שלה. שא את עיניך מה, שמע איך נוחש הרוח הלילה, שים את ידך ביד. אני חושבת שהמיקום, הנקודת זינוק שממנה ממריא צורך לספר, הוא קריטי. אז המאה לירות לכאן או לכאן בעצם קבעו מי אני אהיה. זאת מזל? כן, זאת מזל. הבת הגדולה שלי אחרי ניסו. כבר שבועיים אצלנו עם זוהר. זקינה. היא לא כמו השם שלה. אין לה מזל. התגרשו. מה? שלח אותה הביתה. באיזשהו שלב את מגיעה לעיתון במחנה, ומתחילה לכתוב. אמנם כתיבה מגויסת לעיתון צבאי. לא, אני הייתי בעמודים האזרחיים של העיתון, לא, הם קלטו מהר שהם לא יכולים לסמוך עליי. הם גם די
זרקו אותי עם העיתון מתישהו, הם קלטו שלא הכל נכון, שאני קצת ממציאה. את בודה את הכתבות שלה. מה זאת אומרת? מה עשית? לא, לא, כאילו, לא נעים לי. אני היום מבינה שזה מעשה לא לעניין. או שזה עיתונות, או שזה בידיון. מה בדית למשל? רעיונות עם אנשים שלא קיימים. אה, את כדי ככה, וואה. אוקיי. בהתחלה קצת המצאתי, והם אמרו לי, את רואה, כשאת יכולה, כשאת רוצה, את יכולה. ואז עוד קצת, וקצת התמכרתי לזה, וראיתי שככל שאני ממציאה ומעשירה את הטקסט מדמיוני, וככה קצת עורכת את הדיאלוגים עם המרואיין הפיקטיבי שלי, אז הוא יותר ויותר מקבל נפח, והם מוקסמים ממני, אז... איך עלו על זה? רכז כתבים אמר, אולי השבוע ננסה לשלוח צלם. ואני אמרתי, אי אפשר לשלוח צלם. כי עד אז זה היה מאויר. בגיל 21 התחלתי לכתוב את סמטת השקדיות בבלי דעת. אני גלגלתי אפשרות של עצמי כחיה יומיים בחיים של סבתא שלי. עשיתי את זה באמצעות העברית, אבל... פשטתי מעצמי את כל מה שצברתי בישראליות, והתנסיתי ברעיון שעדיין הייתי שם. היה לי חבר טוב בעיתון שהוא היה מבקר ספרות, אלי הירש. והוא היה לו את ההמצאה הטכנולוגית הגדולה שנקראת מדפסת, לי לא היה. והלכתי לבית של אלי והוצאתי מדפסת. מהלהט, מהשמחה הגדולה שיש לי את הטקסט הזה כתוב, שכחתי את הדיסק אצלו בבית. הוא אחרי כמה ימים התקשר אליי ואמר לי שהוא קרא את זה, ושהוא הלך עם זה לנילי מירסקי ואילנה אמרמן בעם עובד, בספרייה לעם, הם רוצים את זה, הם חושבים שזה התחלה של רומן. אני לא כל כך הבנתי. אבל אני ילדה צייתנית, ישבתי שנה, כתבתי רומן. נזי רצה. במבוכי הסמטאות ניסו ילדים לתפוס בשולי סמלתה הנשרכת, והיא מעדה שוב ושוב. קראי כבשים שאפו ברוח נראו לה כאנשים חסרי גוף הרודפים אחריה. עד שעשתה את הדרך אל המסגד ליד השוק, ממררת בבכי ורגליה כואבות, כבר נפוצה בכל הכפר השמועה שהשדים הפכו את נזיצ'י היתומה ליונה לבנה, והיא לא מצליחה לעוף. תשמע, לכתוב רומן בגיל 21, אני משתוממת היום על אנשים בני 21 שאני רואה אותם, כי אני מבינה שהיה בזה איזה אלמנט מגלומני, אני לא הייתי מודעת, אני עשיתי משהו אינטואיטיבי, אבל היום אני מבינה שיש איזו חשיבות עצמית שנדרשת מאדם כדי לספר. אתם כולכם תעצרו ממלאכתכם, מחייכם, ותקשיבו לסיפור שלי. דורית רביניאני בת 22, וכבר יצא לה הספר הראשון, הנה הוא אפילו, סמטת השקדיות בעומרי ג'אן, אני בדרך כלל לא מראה, אבל זה יצא אתמול וזה עוד מבהיק. דורית רביניאני. רבין, רביניאן. שום קשר. למה את שומרת על רביניאן? לשאול אותי למה לא להחליף רביניאן לרבין, זה כמו לשאול למה לא להחליף דורית ליצחק או מרגלית לנתניהו. טוב, אני צריך הייתי לדעת שאת... ספר שלך הפך להיות רב מחר, מתי הספר הבא? אני לא יודעת, אני מאמינה שספר צריך לכתוב בצנעה, אז הוא נכתב עכשיו בצנעה ובחושך. ידעתי שאני משחקת, וידעתי שהסוד של להתקדם בסיפור זה לשחק, להשתעשע, לשכוח מעצמי. אני עד היום נותנת את זה כטיפ לכותבים צעירים. תשכח, אל תזכור שיש קהל, שיש במה, הם נורא רוצים לפרסם היום, הם לא רוצים את התהליך, הם נורא מודעים ליעד. זה מעניין, היום באמת. כולם מפרסמים, כל הזמן, והכל באינטרנט, והכל בפייסבוק. אז למה בעצם לעמול כל כך? אני מכבדת את הלהט הזה, אני מכבדת את התשוקה אל הקהל, אני מבינה אותה. אבל אני חושבת שהדרך הכי טובה ללמוד לכתוב
זה לתרגל, זה דומה לספורטאים, זה דומה לנגנים. אתה צריך לקרוא היטב ולקרוא דברים טובים, ולקרוא אותם שוב ולקרוא אותם שוב, ולפתח את הכל בתוכך. עוד חוזר הניגון שזנחת לשם, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמה ואילן בגשמה, מצפים עוד לך עובר אורך, מצפים עוד לך עובר אורך. שיעור בפיתוח קול. כן, אחלה שיעור. אחלה שיעור. זה הספר השלישי שלך, שעליו עבדת כמעט שש שנים. שש שנים, שבסופו של דבר נגנז ולא ראה אור. נגנז זה נשמע כאילו זה סביל, כאילו מישהו גנז לי אותו. אני הבאתי את הברוך הזה על עצמי. כתבתי אותו שלוש פעמים, בשלושה נוסחים שונים, שלוש עמדות מספר שונות, זמנים שונים, נקודת מבט. ניסיתי אותו באמת לעייפה. ואחרי שלוש פעמים היה איזה בוקר אחד שהיכה בי ברק, וחשבתי שהוא כל כך גרוע, שאסור שאף אחד יראה אותו, וטמנתי אותו באיזה מקלט אטומי. לא הורית אותו לאף אחד? אף אחד לא קרא אותו? לא, לא. פשוט סתמתי עליו. לא חשבת שאולי כדאי שמישהו יקרא אותו מבחוץ, ואז באמת תקבלי איזושהי דעה אובייקטיבית? אולי זה הכל, זה שדים שבתוכך שמפריעים לך בעניין הזה? צודק. עשיתי בדיעבד, אתה יודע, לא מזמן, הייתי צריכה איזה, לא דימוי, אבל איזה ניסוח של משהו שזכרתי שבשיעור פיתוח קול הוא מנוסח יפה. אז אמרתי, אני אכנס, אני אגנוב מעצמי, מה? אף אחד לא ידע, זה שלי. והתחלתי לקרוא אותו שוב, ושוב עבר יום שלם שקראתי אותו כמו אז. והפעם בכיתי לא מתוך זה שהרגשתי שנפל עליי אובדן גדול, אלא מתוך זה שכעסתי על עצמי, איך הוללתי לעצמי כזה שבר, כשלמעשה כל מה שהייתי צריכה זה אולי עזרה של עורך, אולי הייתי צריכה טיפה מרחק, אולי הייתי צריכה לנשום אוויר אחר. כך היה. אחרי חודשיים של צער עמוק על הקיר, שנתקעתי בו, הרגשתי כאילו זה קיר, תאונה. התחלתי ספר חדש, ומקץ שש שנים סיימתי אותו והגשתי אותו. האמת היא שאם אמא שלי לא הייתה קובעת את הדדליין ואומרת לי שאם אני לא מגישה את הספר, אין לי מה להיכנס הביתה, עדיין הייתי יושבת וכותבת אותו. זה מעניין. כן, אני... כלומר, אמא נכנסה לתמונה... כן, היא צלצלה בפעמון של החיים. תופרת אני ותופרת, הים לא יחדל מלנהום. אני את פניך זוכרת, כאילו היה זה היום. בסיפור, בתוך העלילה, אין לך GPS. אין לך מישהו שאומר לך, תפנה ימינה, תפנה שמאלה, בכיכר הבאה, צא ביציאה השלישית, אתה יכול להתברבר הרבה, ועד שאתה לא חוצה את הדרך השגויה, אתה לא יכול לדעת שהיא הייתה שגויה. עוד תיקון ועוד שיפור ועוד ליטוש, ויכול להיות שקצת התמכרתי לתהליך, אפרופו העניין הזה של הדרך. אני אוהבת את המסע, אני אוהבת את החדר חושך. צריך לצלצל המים, צריך לחכות רגע קט. אבל אני מאוד מתגעגעת להיות בעלת חיים סודיים, וזה החיים של הסיפור החדש שאני רוקמת, שרק אני והוא מכירים. זה משהו שווה לפז. לעבור ולומר רחוב, נכנסתי אלייך בינתיים, כיוון שעברתי ברחוב. דורית, את ביקשת לפגוש את רוני, שאולי יכולה להעיר איזה פן נוסף באישיות שלך. אז קודם כל, אולי נחזור למקום שבו הכרתן. אני מבין שזה בכלל היה במטרה אקדמית. אני בדיוק קראתי את הספר שלה, את צמתת השקדיות, ותוך שתי דקות הבנתי שמדובר בסופרת שבאה מבית פרסי, וגם אני באה מבית פרסי,
ופתאום מצאתי כל מיני מילים בתעתיק לעברית שאני מכירה. כמו מה למשל? למשל, אחד הגיבורים בתחילת הספר, שהוא דווקא לא גיבור טוב, קוראים לו שהין בוזידוזי. עכשיו, לאמא שלי קוראים שהין. ויותר מזה, להבין שהיא כותבת בעברית הכי שמנה והסיסית שיש, אבל היא כותבת קצת כמו שכותבים פרסית. שזה אומר מה? המון המון דימויים, באיזו שפה מחשפת כזאת שמזמינה אותך פנימה. שניהם היו ילדים, שניהם בתולים, שניהם בישנים, שניהם עולים חדשים, אבל היא ידעה לבשל והוא היה דייג. היה משהו בדיבור הזה שממש הזכיר לי את האופן שבו אמא שלי הייתה מדברת איתי, ומדברת איתי בעברית, אבל מסבירה כל דבר במשל על משל על משל. זה כמו שככה וככה וככה. והשפע הזה, שהוא כתוב בעברית, אבל הוא מזכיר לי מוזיקה ישנה ישנה, זה משהו שנכנס לי בכלל מתחת לאור. על שפת הים התיכון, במקום בו נגמרת העיר תל אביב, אבל יפו עוד לא ממש מתחילה. בשעה בה היום עוד לא עזב, אבל גם ירח טרם נגלה. על קו המים שרועים אבא אחד ואימא אחת, ונועה אחת יושבת ביניהם. ויש גם כלב שקוראים לו פטי, כולו שמחת חיים, שמתרוצץ סביב סביב ומפריח ציפורים. בואי נדבר על גדר חיה, יש שם שני גיבורים, יש שם את ליאת, יש שם את חילמי. נאה הגיטה אותו. כן, כן. כן, שני מזרח תיכונים נפגשים מעבר לים, ובאמצעותם אני פותחת עדשה טלסקופית על מנת להשקיף עמוק עמוק פנימה אל המקום הזה. אני משתמשת דווקא בהזרה שנותנת לי ניו יורק, כדי לחדד את הדמיון בין הפלסטיני הזה והישראלית הזאת, שהם חד פעמים, והם ככל שהם לומדים להכיר אחד את השני, הם רואים עד כמה תבנית נוף מולדתם משיקה, ואולי אפילו היא אותה נוף, ואולי אין מה לעשות, טרגי ככל שזה יהיה, אותה מולדת. החורף טורף את כל הקלפים, מערבב בינינו לבלי הקר. קפואים ומייבבים, מצוננים ומשואלים רוב הזמן, חילמי ואני דומים זה לזה אף יותר משהיינו. בקור הארקטי, הצפון אמריקאי העמוק הזה, שנינו בני המזרח לבנטינים עד כאב. הראיותנו בניו יורק, חוסר האמון והניכור שהרגשנו לו פעם כלפי אורחות החיים האמריקאים, מתחדדים בתנאי מזג האוויר הקשים, ונחשפת הגלותיות שלנו, נחשפת עד העצם זרותנו בחלק הזה של כדור הארץ. יש סכנה גדולה בבחירה בדבר הזה, נפילה לתיוגים, לשבלונות. המון סכנה והמון כאב ראש בבחירה הזאת שבחרתי. יש נקודה כאן על הקיר בחדר עבודה, שבה רואים את כל הפעמים שדפקתי את הראש בקיר והצטערתי. אבל הנושא בעצם נותן לי חירות גדולה, יחד עם זה שהוא מוקף מעקשים ומוקשים וסכנות, הוא נותן לי הזדמנות לצייר לעצמי את הדיוקן הישראלי שלי. איך הסיפור הזה נולד? הסיפור נולד מתוך קבוצה של פלסטינים באמת מרשימים מאוד, מבריקים מאוד, מלומדים מאוד, שפגשתי בברוקלין בשנה שחייתי שם, ובתוכם היה אמן מסקרן ולוהט במיוחד, שאיתו היה לי איזה קשר קצר, והוא נתן לי את הגפרור. קשר קצר, כלומר רומן. כן, כן. רומן קצר, okay. שנתן לי למעשה את הגפרור לכתוב את הרומן כעבור אי אלו שנים, אבל אני חייבת להגיד שהזיכרון מהחוויה המשותפת שלנו בניו יורק שימש אותי רק למסד של הסיפור. החלקים שאני פעלתי כמספרת הם החלקים הבדיוניים שהם החלק המרבי של הסיפור. בואי נדבר קצת על העולם.
קוראים אותך ב-15 שפות בעולם. את יוצרת איזשהו דיאלוג עם הקוראים שלך, הרחוקים? היום יש פייסבוק. אז אני מקבלת ישר לתוך הסמארטפון שלי מכתבים מקוראים בזמן אמת, כשהם קוראים. אני בעמוד 144. שתדעי לך שיש יום הולדת לחברה מאוד טובה, אבל אני לא הולכת. או תדעי לך שאת חייבת ליום עבודה, כי לא הצלחתי לעזוב את הספר, וזה בעיניי ניצחון ענק. אני מבין שסמטת השקדיות באומרי ג'אן תורגם באופן פיראטי לפרסי. כתב לי בפייסבוק בחור מטהרן שסמטת השקדיות כבר מודפס במהדורה שלישית ושהוא צובר לו עוד ועוד אוהדים, ואני פניתי לסוכנת שלי ואיך יכול להיות? לא, זה קרה באופן פיראטי. תרגמו פיראטית, וגם לא כתוב כאן שום דבר על הסופרת שהיא ישראלית, או שהספר נכתב כמובן. בעברית, הוא תורגם מאנגלית. מה זה עושה לך? המחשבה שאת הסיפור של סבתא שלה קוראים שם. פואטית, כי... זה נחמד. כן, כן. פואטית. שהסיפור שסופר לי מהזיכרון הפרסי של סבתא שלי עבר דרך העברית שלי, והפליג לו לאנגלית, ואז תרוגם בחזרה לשפת הזיכרון של החוויה. זה, יש בזה משהו יפה. ספרי לי על סדר היום שלך. הוא משתנה, אבל בעיקרון זה... כשאני אומרת שאני עבדתי כך וכך שנים על כל ספר, הסופר העברי, הישראלי, ששפתו קטנה, אז לא כל השבוע כותבים. צריך לצאת כמה ימים בשבוע כדי לצוד צידה שתפרנס את הכתיבה. זאת אומרת שאני הספונסר של האומנות שלי. גם סופר מצליח, זה לא... כן. בדיוק דיברתי על זה עם סופר קולגה שלי, על התחושה שאנחנו חיים בזמן שהמולך, זה המסך. החיים של בני הזמן הזה נעים בין שלושה מסכים. המסך של הטלוויזיה, המסך של המחשב, המסך של הסמארטפון. כן. אנחנו קצת מוליכים את עצמנו שוללים. נדמה לנו שהספר יוכל לעמוד בתחרות הזאת. אולי הוא עומד בתחרות הזאת, אבל אני לא יודעת כמה זמן. ושכל החיצים מצביעים לזה שאנחנו צריכים להמיר את הדף במסך, ולכתוב למסך. מזל. אתה משוגע. אתה לא מבין מה אתה עושה. אתה משוגע. את משגעת אותי. אתה לא יודע מה הולך להיות פה. מה אתה עושה? אני כבר לא יודע. תחליטי עכשיו. את באה איתי? לאן שאני אבוא איתך? לאן שמגיע לך. למקום שאני אעשה אותך מלכה. מלכה אני אעשה אותך. מה את אומרת? לכתוב תסריט לא מפתה אותי, לא מגרה את המיצים של היצירה, לא מאתגר ולא מעניק לי את קורת הרוח שמעניקה פסקה אחת שאני אכתוב למשך כמה שעות. העונג, החדווה העמוקה היא בספרים, ובספרים שנכתוב וכנראה נוסיף ונכתוב ואולי נהפוך ללא רלוונטיים, אבל זה הבית. שמה הזהות שלי באמת מושרשת. גם כצורכת ספרות וגם כיוצרת ספרות. אל הבית הפתוח, בו אמצע מקום לנוח, אל הדבש, אל התפוח, מהחושך, מהרוח. איך אני רוצה הביתה. כתיבה. מסעת נפש, משהו שסביבו הולכים ומקיפים החיים. עברית? עברית היא הבית שלי. עברית נתנה לי את הכלים שלי לעולם. לעולם במובן של מציאות, לאו דווקא של חוץ לארץ, אלא הגדרה מי אני. מה מעציב אותך? אבל. מה מצחיק אותך? האמת היא, כמעט הכל. אני קיבלתי מאבא שלי איזה נקודת מבט משועשת ומחפשת את המשועשה בתוך המציאות. וזה אחד הדברים
יש לנו ביחד גם כשהוא איננו, וזה לראות מה מצחיק ולהסתלבט על זה קצת. תגיד לי, אבא, האם תחזור אליי בסוף? ספינות כבר זזו, אני עומדת על החוף, צועקת אבא, והמילים שלי יפות ומציפות. אני יודעת... דורית רביניאן היא? היא הבת של ציון. אבא שלי, כשהייתי משחקת עם כל המשחקים האלה של האפשרויות של עצמי, הוא היה אומר, בסופו של דבר, את הבת של ציון. לא יעזור לך כלום. היית את בכל האפשרויות. תמיד היית הבת של ציון. מה זה להיות הבת שלו? לא מזמן, זה שוב קרה, שבתשבץ של אחד העיתונים הגדולים הייתה הגדרה סופרת ישראלית, שבע אותיות. להיות הבת שלו זה למלא את התשבץ ואז להגיד, אוי, דוריתי! זה להיות הבת שלו. ולהתגעגע אליו נורא, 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 נורא. זה להיות הבת שלו.